כבר ראינו פה, הם לקחו על זה כסף, עכשיו הוא ויתר. יש פה הפעלה של המתקן, אתה מבין איך זה, איך שואבו מים וכל זה. אז אם זה מאורגן, הוא מפעיל את זה, אתה מבין? הייתה כל הקונסטרוקציה שם, השבעה כזאת. להראות לך איך זה עובד. אבל יפה פה, תשמע, שמור, צריך לשמור על זה, זה לא רוצה.